שני בתים, כתבה ריקי זקן. אבא שם ואימא כאן וילד אחד קטן. זה לא בגללו, זה לא אשמתו, אבא ואימא אוהבים אותו. אבא שם ואימא כאן. וילד אחד קטן שומע את כולם, ואותו לא שומעים. ויש לו הרבה מה לומר, אפשר להיות בטוחים. אם תהיו קשובים, אם תהיו אוהבים. ילד קטן, וכבר יש לו שרירים, יש לו שברים. הוא שותק עכשיו כדי להקשיב לשקט. הוא שותק עכשיו, מאחוריו אין איש רב. אבא שם ואימא כאן.